הגעתי לקורס של רפי דרך המלצה של חבר. עוד לא הייתי מבושל עם ההחלטה שאני רוצה להשקיע בארצות הברית. לאט לאט שקיבלתי ידע בקורס, ראיתי בעצם א', מדובר בתשואה שהיא יחסית טובה, וב', מדובר בהשקעה פסיבית. בעצם מדובר בקורס מאוד מקצועי, מאוד מסודר, שמועבר על ידי בן אדם שהוא לא רק יש לו ידע תיאורטי, אלא ידע מעשי, שהוא בעצם גם בעצמו עשה הרבה מאוד השקעות וצבר הרבה מאוד ניסיון. זה קורס שהוא סטפ ביי סטפ, נותן לך את כל הכלים בכל שלב, אם זה עבודה מול חברות ניהול, עבודה מול סוכני נדל"ן, כל הנושא של שיפוצים. רפי מאוד מקצועי, מאוד אינפורמטיבי, מאוד אכפת לו, הוא שואל איפה הקשיים שלנו, הוא נותן יחס אישי, הוא מאוד יודע כרגע את המצב של השוק. במסגרת המשימות שניתנו בקורס, אז בחרתי אזור להשקעה, מיפיתי אותו, עשיתי שיחות עם חברות ניהול, עם סוכנים של נדל"ן, כמה עולים המיסים, מיסי הפרופרטי טקס, ואני אתחיל בקרוב להגיש הצעות לרכישה של נכסים, כפי שלמדנו בקורס.